בני מצודת אברהם הקדוש עוברים אבירי הצלב. למה אדוני תעמוד מרחוק? מדוע תעלים? מאין בא הקול הזה? זה הקול ממגנצה ומברמייזה. היום עתים אבירי הצלב על הקהילות הקדושות. וילך לבית לחם, ושם הוכתר בולדווין אביר הצלב למלך ירושלים. עם צלצול הפעמונים וריח הקטורת. ציון, עזבני אלוהי. אני רואה אותו בארמונו של שלמה בן יועציו, על כיסא שלמה. אמור, אמת הדבר? ירושלים, מחלתי וצורי נפשי. Thank you.
נהר דפו נהר לעטרי שפיק תומן כל זיני ציורים נקחת תוצ'ה פריחו בגן עדן דינון ציורים גניסים תתפות דוקטייפו מקצות תבל, כל אנחה, תפילה אילמת,
קול בו נחנקה שמחת קול חי. עולה ומתמזג ברעדה בקול נתן הנביא המבשר. האיש המתייסר על גאולת עמו הוא שבתאי צבי המשיח. ידיים נישאות אל ירושלים, והמשיח הס רוכב על הסוס הלבן. שבע פעמים מקיף את חומות ירושלים, טרם ייכנס. כעת חיה ינהיג עמו אל ירושלים. רפות ידיים ונופלות, הכל נדם עם כל הנביא שנדם. נעלם המשיח. במחשכים נעזבים מכל גואל. ולעולם לא יהיה גואל. ברזי התמורות ולאור ניצוץ מן האש בבוער בית המקדש נפתחת דרך, דרך הייסורים לגאולה. שער הגיא. שברי הרכב. בשער הגיא. שברי רכב הנופלים. בשער הגיא. הנופלים בפרוץ דרך לירושלים. הצנחנים שכבשו את הכותל עמדו נשענים עליו ובחו.